איריסים. יפות עינייך אירסים. הריקוד שני חלקים ריקודו של יואב השביאל. מתחילים בחלק א', ימין שיוף, שמאל שיוף, קדימה, 2, 3, 4. משקל, שיבוב, משקל, שיבוב. פעם השנייה, כתף ימין למרכז, ימין, שמאל, אחורה ועצום, ימין, סימוד וסיבוב. כל הקטע מההתחלה, 3, החל, ו... איריסים, יפות עיניה, איריסים, ולבבי הומלה, אלה, אלה, אלה. זה נרקד פעמיים. חלק ב', מתחילים עם שיקול, פנים למרכז, שיקול בימין, ימין, שמאל, ימין, שיקול חילוף בשמאל, שיקול בשמאל, שיקול בימין, למרכז ופנייה על רגל שמאל. אותו דבר עושים כשאנחנו עם הגב למרכז, מתחילים בימין. שיקול, שיקול, מים מים בשמאל, שיקול, שיקול, שמאל, ימין ופנייה להתחלת הריקוד. נראה שוב את חלק ב', 3 ו... פרם פרם פרה פפם פפם ra pa pa ra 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 pa ra pa ra ra ri ra ri ra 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 1 2 3 והריקוד יוצא לדרך מההתחלה. איריסי אנחנו עוברים לחלק ב'. חלק ב', אנחנו מתחילים בסיכול ימין על שמאל, ימין ימין, סיכול חילוף בשמאל, שמאל וימין, נכנסים למרכז החל בשמאל, שמאל, ימין, שמאל, ועל רגל שמאל מבצעים סיבוב. אותו דבר כשאנחנו עם הגב מבצעים אותו דבר בימין, ימין, ימין, מים מים ושמאל, שני סיכולים, שמאל, ימין, שמאל ופנייה. ניגע את כל קטע ב' שוב, 3 ו... ערב עובר ושוב עוברת היא, ובלבבי הלוקח ערב היא, העוד אשק את שתי עינייך אלה. שמאל ימין שמאל, פונים לכיוון ההתקדמות ומתחילים את הריקוד מההתחלה. איריסים.